מה קורה חברים? היום אנחנו משחקים פורטנייט רנק רילוד, תגידו שלום כולם. שלום. אני עוד שנייה יאללה, נחנק שימו שאני רדי. אומר את זה. מה? לא, לא, לא. לא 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 לא, לא לא לא. כן, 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 אראל, כן, אתה כן, גולד, כן. מה אתה מבלבל? אמרת שאתה סילבר. נכון, כי שכחתי, לא הייתי פה הרבה זמן. יאללה, אמיצים רדי. רגע, אבל זה לא. כזה, ככה. לא, לא. כזה. לא כזה, מה יש לך? לא כזה. מה? רנק רילוד? מטוס, אנחנו נמות. נכון, אתה ג'אפלקצ'ה. פאק. אתה וקפלן ג'אפלקצ'ה. מטורפים. ג'אפלקצ'ה. נו יאללה, שימו רדי, מה אכפת לי? שים אתה. שימו. שמנו כולם. בוא נראה איזה סקינים יש. מה אתה מעדיף? את אמינם או את המבורגר חם? מי? אמינם. המבורגר חם. יש. המבורגר חמוי מיני. אני המבורגר חם. אין מה לעשות, צריך לאכול אותו מישהו. האוכל הוא הקרפדה. אראל, אתה אוכל, אתה הקרפדה. אוקיי, אני הקרפדה. למה כולכם בחריינים חוץ מאריאל? מה? מטוס, אם אני נותן לך מכות אתה בוכה. דקה אני בא. כולנו פחדנים. אתה קטנצ'יק, אתה 1.5 מטר, יא מעלה לעצמך. אריאל. זה אתה נגר, אתה אפילו... באמת. במי את? מה? חזרתי. מה? שתית גרביים שלמות. רול, די! אריאל, שתית גמר שבוע וגמר שלמה מטוגן? כן. הוא טעים. תודה, גם אתה. אבל שתית אותו. כן, שתיתי אותו. כן, היה טעים רצח. שמתי מיני. רוטיה, תראו עליי. יש לי... 35 איש. אוי, שקט כבר, די לצעוק. מה? כן. אראל, תגיד לצופים שלך שזה טילטד הלא מקורית. תגיד להם אתה. הם שמעו אותך. חברים, זה טילטד הלא מקורית. כן. כמו טילטד היא אמצע המפה, גם זה אמצע המפה. אם אני לא טועה. אראל, גם אני התחלתי סרטון עכשיו. וואלה. וואלה, סטנדה. שתית חרגול לא יבש. שיט. מה זה חרא? מה, איך לא פגעתי? יש לי פה שוטגן, בואו. איפה? איפה השוטגן, אחי? איפה השוטגן? אני עם SMG אפור ואיה. אני עם AK אפור. אני שובר אותו, אני עושה לו שבום. אני רק צריך למצוא את הפחדן הזה ואני שובר אותו. לי! חשבתי את הבן אדם! יואו! אבל לפחות גנבתי לך את הנשק. בסדר! חשבתי את הבן אדם. מת חד! אני מת! מה בינתיים פה? כולי איתו! טרייר, אחי! נכון, הג'ינגל... שמע אראל, כיף לך שיש לך שוטגן. אני בורח, אין לי כוח. חברים, תפסיקי הדיון, כי זה בעצם אני. אני כאן. לא כל כך ברחתי.
שכן הרגו אותי. אם לא ברחת, אז איך הרגו אותך? כי לא ברחתי, הייתי בטילטד הלא מקורית. פה. היית בטילטד המקורית במפה הלא שלוחה. עליי טריו. כן, כן. הרי כן, כן. שיש עליי בן אדם ואני בתורמת אותה. יואו, זה צ'יטר, פשוט טוב לתת אותי פה. אתם יודעים, יש לי חבר אנריל, הציע לי, זה הרובה הכי טוב. אמר לי. איזה? איזה רובה? לא אגיד. האייר הזה. האייר. זה מנטוס, זה. כוס! איזה? לא הראל, לא, הראל. מה לא? אל אתה כוס יודע. אחת. אבל אם אתה הורג, לפחות תגיד משהו קטן מישהו אומר. כאילו יאבא. ככה? לא. תגיד אבל משהו יותר טוב. עליי אנשים. אכפת לי למה אתה לא- מאוד. קפלן, למה אתה לא זורק את זה? זה נשק אחד לא, אני לא האפסים. אני יודע, אבל ככה לקחתי אותו. רוי, תביא לי שוטגן נורמלי. אין לי שוטגן, מה אתה רוצה? יש לי רנגר שוטגן. מה אני אעשה? אז תמות. יש, מצאתי שוטגן. למה החזקת אותי? טקטיקל. פחדן. כולם פה פחדנים. נכון. טריירד עם אחוש לוקין. מה טריירדים, אחי? נגרי עולם. נכון. סתם. נגרי הארץ. הארץ עולם כל ההיסטוריה. אתה מבין? כן, אני כולם מבין. פה בובים. שאומרים כולם שהם פה נגרי עולם. בוריס. צריך לחצוב, קצת מקס, צריך. מה זה, אמרת הרגע מקס? כן. הוא חושב את מקס מהכיתה. מנטוס, מנטוס, איפה אתה? הלכתי למנטה. שהוא דומה לך, וזה הטעם שלך. מה? לא! רגע, לא! עמית, איפה הכרפדה מתה? מה? עמית, איפה הכרפדה מתה? בבטן של רוי. נכון, הכרפדה מתה בבטן שלך. עמית, נכון הכרפדה מתה בבטן שלו? לני, אלר לא בא לשמון אצלך בעוד שעה. כן, הוא בא. כן. רגע, לאדו. אוי, יש כאן מלא לוט. אני הלכתי לאדו, שנופס. אלא, תעמי, תקי. צ'ו, פגעתי בו עם... הוא היה באיזה... הוא היה במצוקה. הוא חי בסמי עופר של הסמרים. מה אני? איפה הכרפדה? איפה הכרפדה? הלא חיה והחיה? בבטן של עמית. של הראל. בבטן שלך. איך שלי? של הראל. איך של הארץ שלך? שמה? כן, 28 פה. מנטוס תלך 28 ווייט. איך עליי? 29 ווייט. איך עליי, רוי? אני לא להכין בכלל. לא יודע, בטוסיקה שלי. תעשו אותי! מהצד! איי. יחד עם החוש. למה אנחנו אפס קילים? כי אתם נגרי עולם. נכון. כולם פה גרועים. לא, שם 58 ווייט, כאילו זה יעזור. אני מתחבא בבושי. כמו איזה נגרי.
כן, ארי, מה טוב? גם אתה מתרבה בבוש. באת להגיד לי נגר, אה? אה? טוב. די, נו איזה מסונדרת. הרגו את תמית, זה מאוד מצחיק. ארי ננגר חיים. יואו, יארי, הנה בעד. אל תירה. רק אם הם קרובים. שאין עליו אנשים, אין דרופ אחד. שלום, רע, תירה. אחד נוק. מה זה רע תירה? זו, שני נוק. ניי. טוב, אריאל. ארי, בוא. אני בא אליכם. עליי. עזבו, אני לא בא אליכם. גם עליי. אחד מת. ארי, טוב. יאללה, אני עם לוט מסודר. גם אני, אבל רק שיש שם ידישי, ואני לא מסודר איתו. ורק כשאני בא. ורק שמטתי, כי היו עליי 1.5 טריליארד אנשים ולא באתם לעזור אולי. שם יש אנשים. ארי, כי אתה נגר עולם. במייט, הרגתי פה איזה 7 אנשים. כל 3 קילים זה אני עשיתי. נכון. נו, כי אתה נגר. מה אתה... יאללה, אני הלכתי מזה. אבי, עליי בן אדם. מה זה, יש לו תיבה אפיק. תודה, אבל תדעתי זה כבר. מת! עליי! גיא, איפה וגם איפה! ראיה, בוא תעזור לי, ראיה. אני לא יכול, עליי. אבי, תמיד מצטער. אבי, בדוד שלך, בוא תעזור. מנטוס, תאר מהצד. טוב, וואי, 127 בית. אחי, הרגתי פה איזה 3. ולא פישו לי את הנוף. אחי, רק 2 חרגולים מטוגנים. קבוצת קרואים, זה מה שאנחנו. כמה עלית, עמית? כמה עלית? ירדתי 2. נו לך. עמית, ירדתי 5. ירדתי 0. וגם עליתי 0. תנו ללובי עושים בוקס פייט. מה בוקס פייט? לא סיימנו את הסרטון. בסדר, נעשה בוקס פייט בסרטון. סבבה. יואו, הרגתי איזה 1,000,000, איך קוראים לזה? מה הרנק שלך? מה הרנק שלך? צ'מפיון. אז הרגתי 3 אנשים צ'מפיון. צ'מפיון או צ'מפיונס? צ'מפיונץ. מה? בלי הנשנושים שימו, בלי הנשנושים שימו, בלי הנשנושים שימו, בלי הנשנושים שימו. אני שובר פה את כולם. איך אתה יודע? כי אתה פלוץ גדול. קפלן שים רדי. קפלן, לא הבנתי. מה הלכת באמצע הסרטון? קפלן, לא הבנתי. קפלן! אני עושה את זה. קבל את זה, יש לך את הריקוד הזה? למי? לא לך, לרוי.
רויצ'יק. לא. זה הריקוד הכי טוב. אבל יש לי את זה, יש לי את זה. קפלן! שים רדי. שים רדי! אני יודע ריקוד שבוודאות אין לכם. נו. הנה, זה, אין לכם בחיים. לא, אין לי. יש לי בחלומות הלילה. נו, יש לי בחלומות הלילה. יש לי בחלומות הצפופית שאני רוקדת. יש לכם את זה? את מה? יש לי. אריאל, יש לי בחלומות הסרטונים. אבל אין חלומות סרטונים. זה אמיתי. אתה רואה את זה מהטלוויזיה. אני נכנסתי ראשון. טננאי נאי נאי. אני שני. בואו נתחיל משחק בלעדם. מה מרחוק? תן להתקרב. די, אבל מה אתם מתחילים? מה? בום. נו יאללה, תמותו כבר, די, אריאל, למה אתם מתחילים? מה זה החרא הזה? זה אסור להפיל, כן? אוי, הנה, זה התחיל לי עכשיו. מה התחיל לך? גו! מה, אתה באופסייד מנטוס? מה אתה עושה? רוי רססן, די. רוי רססן. מה עשיתי? אתה רק רססן, מה עשית? אסור להפיל אמרת. נכון. טוב, אני נותן למי שרוצה קילים בחינם. לא! טוב, קפלן, נכנסת? קפלן, הוא לא נכנס. איך, סתם יש לי לוט כזה חרא. כי אתה ג'פלקצ'ה, ג'פלקצ'ה, ג'פלקצ'ה. לי יש לוט סביר. איפה רוי? טוב, למטה. למטה, לוקח את הלמה. אני באה אליך. יואו, מטוס, יש פה דברים חדשים, יש פה סלארפים. וואו. יני, תודה על הלוט. עצור! אראל, מה אתה עושה? מת. לא מאמין! למה? מה אתה בא מהצד? מה אתה רוצה? יואו! שמע, יש לי צ'ארג' מיפיק. איך? מהלמה הזאת. צ'ארג' מיטק? היא מביאה צ'ארג' מיטיקה למה? כן. זה יעשו את זה לא חדש. מאמין! הנה, אפילו תראה. יש לי צ'ארג' מיטיק. ג'פלקצ'ה, ג'פלקצ'ה. יאללה, יש לי מטורף. קפלן, איפה אתה? מאמן תוסי, הנגר עולם. אני? איי, ירססן מהצד. תודה שנתנתם לי לפתוח את הלמה. בבקשה. אני ואראל בקרב. קרב מרחוק, זה לא נקרא קרב. אסור להפיל אמרת. אני יודע. אז למה מישהו ניסה להפיל אותי? מי ניסה לראות? אני. מי זה עוד יכול להיות? אני. קפלן, למה אתה בזון?
הוא לא מדבר. הקפלנון הצנון הזה. חידה, תהרוג אותי. אוקיי. תודה, לני. שמע, הרי יש לי אגמיפיק. ולי יש... יואו, הרי 1 HP. נו מה, רדו למטה. שמע, איזה נונסטופ דפקתי להרל. דפקתי לו 97. די כבר! שתיכם עליי! איך אני הייתי עליך? ירית בי. בוא, יריתי, זה לא עליך. זה כן עליי. בוא, זה כן עליי. זה לא. זה כן, בוא. מה זה הוריד 30 ומשהו הפלוץ הזה. מה? שמע, יריתי. מטטה. אני אומר לך, עכשיו כולם יורדים למטה, מנטוס יורד למטה. יאללה. הופה, לא משנה. יש לי משהו טוב, צ'יק. יאללה, אני יורד למטה עם מנטו. עזוב. קח את הלמה בשקט, לא אכפת לי. נראה לך שניתן לך לקחת אותה בשקט? כן, נראה לי. נראה לך. יואו, איזה קיל! יואו, מנטוס ירססן. מה איזה קיל זה הרי? אני נתתי את הקיל. אחי, אבל השארתי את ה-1 HP. בסדר. אני אבל נתתי את הקיל. אסור להפיל, אמרנו. אתה לא תרד עכשיו. נכון, צדקת. לא, אבל אסור לו לרדת. מותר לא לרדת. אסור. קפלן מת, כי הוא לא זז. טעות! רציתי לראות עליך. חזרתי לשחק, אבי. חזרת, אולי מתת. לא מתת. לא משנה. לא! הרי לך את הנוסקו. ממש. לא היה לך סנייפר. היה לי את זה. היה לו. זה לא סנייפר, זה נונסקופ. זה לא. אז מה זה? זה כן. זה סנייפר. זה לא סנייפר. וואי. what the fuck? מנטוס. מה? שמה זה טרללה? מה זה מנטוס? טרללה. סקיבידי דופ סקיבידי טיפ. עכשיו דומה לך, כי זה בעצם אתה. ראיתי אותך. מותר. מותר. לא! בום, איזה תמיד הולך לעלמה. אנחנו די בסרטון. כן. תגידו לי מתי להפסיק. מתי שאתה רוצה. עכשיו, הרי. אוקיי, אל תהרגו אותי. לא עכשיו, לא. הרי לא. מה, המנטוס עם החרא הזה? איזה חרא? שמגן עליו. יואו! זה היה מעליי מנטוס, אני מבטיח.
רוצה שאני אלמד אותך דברים עליהם? שמרים לי בפעם, כדאי לך. היי. לא, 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 רגע, נתקע לי, חכו. יואו, זה שבר לפנים הזה. אתה יכול. מה? איך יש לי להסתכלות המטורף הזה? מה זה? ארי, איזה שבר בפחתי לך? מה מנטוס, אני לא לוקח את הצ'ארג'. למה? לא יודע, יש לי בעיה עם צ'ארג'ים. שברתי אותך. עשיתי לך שבם. שברתי אותך. חיברתי אותך. אוי, מעכשיו מותר להפיל. לא אסור. לא, אסור. אז אחרי הראונד הזה. לא, זמית, רק אם אנחנו יורדים מהבלטות האלה שאנחנו... לא! יואו, אורל! טוב, אל תדאג. יואו, זה נונסטופ! יואו, אורל, אבל אסור להפיל. רוי, זה לא היה נונסטופ, רוי. לא, זה היה בטעות. הולי שיט! פשוט יריתי, לא רציתי להרוג אותך. פשוט יריתי. לא מאמין. פשוט יריתי. ובדיוק פתחת את האדיט. מותר להפיל רק כשאנחנו יורדים, אם אנחנו עדיין באוויר מהדבר הזה, אז אסור להפיל. יואו, יש לי את הלוצ'איה ללני, יש. אני באה. אוקיי. שלא תבין לא נכון. אתם יכולים להרוג. גנוב אבל. רגע, אל תרגו. אתם יכולים. איך, אחי? כמה חיים אתה? כמה חיים אתה צריך? הרגת את עצמך. אבל אתה לא צריך חיים. אבל מקפלן, אתה יודע שאפשר להפיל, כן? רק למטה אפשר להפיל. כן, רק למה? רק למטה, לבוא חלט של גבולים. אתה הרבה יותר חיים ממנו. לא סתם. שמע, הרי איזה שיטון אתה נותן פה? כן, צ'יטון. שמיטון. קודם כל שיטון זה עם הפעם. קודם כל שיטון זה עם הפעם. דבר שני. מה, איך אתה פוגע? מה קורה? שמע, קפלן יא צ'יטר. אחי, לקפלן יש את הלוט הכי טוב במשחק. חוץ מהלמה הזאת. חוץ מהלמה הזאת. לוט מטורף. לי היה את הלוט הכי מטורף. לא. בוא נראה מה יש לקפלן. לא, לקפלן יש פחות טוב ממני. נכון, יש לי יותר טוב. ארמי, תמתין לך די להפיל אותי. ארמי. מה? אני למטה, ואתה למעלה. נו, אז אסור להפיל. אבל אסור להפיל אם לא משנה לי למטה או למעלה. ואיך אתה חייב מגיע לכולם? איזה גיאת אתם. אתה פשוט נדחף לא חולדה. נכון, יא חולדה. אתה חולדה, אתה קופץ למסיבה כל הזמן. אני הורג את רוי, ופתאום החולדה הזאת באה להרוג אותי. נכון. הוא נוב. כולי, וואנה ונדי. Left, right, straight, trying to want you get fast. אני עוד מעט צריך ללכת. למה?
יאללה, יש לי את הלוט הכי טוב במשחק. לי יש את אחד מהטובים. מה? למה? מה? מה? אחי, יש לי עוד תמיד אותו ראונד, אותו לוט, כי אני הורג בן אדם, נגיד אני הורג פעם אחת את ארל, אז יש לו את הלוט של הפאמפ לג'ינדרי, הסטארל והאנטי. לא, אבל זה היה לי מנטוס. לא, זה היה פעם לי. אחת לך קוראים את הסטארל, פעם אחת לא. ארל, למה אתה בונה? למה אתה בונה ככה? ארל לא הפיל. קפלן לא הפיל. ארל נפל לבד. אבל הפעלתם אותי. אז לא יודע, אבל... ארל, פוסטי גם איתך. מי עם הצער? רגע, אל תרגו. יש לי באג. חכו, אני ממלא חיים. אתם יכולים. ארל, למה אתה לא מתאים, ארל? הלו, אבי בראל. איזה אנטי זה נונסטופ? בעצם הרייסטופ. וואט? איך אמיתן לא המיתוג? רגע, יש לי עוד פעם באג. די, ארי, בוא נדבר לך. כי יש לי. אתם יכולים. וקפלן שם את הסלארפ, והוא יורה על הקיר שלו. ומנטוס הורג אותו. הנה הצ'ארג', הוא לא לוקח אותו. וואלה, אני רוצה להיות רססן. לא! אומייגאד. ארי, זה נונסטופ. ראית אבל כמה הורדתי לך? עם הריסוסי? זה היה נונסקופצ'ו. לי יש גם לוט מטורף. לא, בטעות נפלתי, זה גרוע. ארל 32? מה? אסור אמרנו. די, רגע. גם אותי אפילו ארל. קבל את זה, קפלן. אסור לכם עדיין להכניס. מותר לנו. 63 מנטה? 32 ארל? עוד פעם אתה? ארל פקק? 32 קפלן? לא משנה. לא פגעתי לי. די כבר, למה כולם עליי? די, לא כיף איתכם. 15,000 ארל? ביליון ו9,000 ארל? תפילו את טרוי, למה אתם לא מפעילים טוב? כי ארל סקאט מספילה. ארל בוא תימא. יאללה, בוא. אסור טימים. טוב. זה החוק של הקיפדור, אסור טימים. אסור. איפה רוי? אני מולך. ארל פה. נכון. בוא ארל, בוא נפרוץ טוב, מה שאתה אומר. שלום ראיה. מת. קפלן, זה נראה לי בשבילך זה לא היה רעיון טוב לפרוץ. לא! יש! לא! יואו! איזה קרוב זה היה.
לשפשף את הגבות. ממשיכים להיות בתים. לא, אבל אנחנו לא בתים, אסור. מותר. טוב, נו. חרבול מת. בוטים, אני באה אליך. מה? לא, יסלת נפלתי. ארן, אני הצבעוני. ראיתי, כן. לא, ארן, נפלתי. בעצם לא. לא, מה סגרת אותי בבוקס? מה סגרת אותי בבוק? אזון. ארן, נפלתי. מי יורה עליי? ארן, בוא. רגע. ארן, סתם. מה? למה כולם נופלים? כן, אנחנו בחורים בסביבה שלמה. ממש מים. לא כמובן. מה זה? למה ריססת, יא רססן מסריח? ממש מסריח, אתה- יש ממך ריח מסריח רצח. למה אתה לא עושה פירמידה למעלה? יא פלוץ. מה אני שומע? אתה שומע פלוץ. אבל פלוץ גדול, אח שלי. תודה על הצער. בבקשה. ביי על 200. מה, הוא מוריד 200? מה, לא ידעתם? כן, לא ידענו. מה, זה מפתיע אותך, גאון? פגוע? נו, תעשה. מה אתה עושה בדיוק? חוסמת מנטה? לא אתה, השני. המנטה הגרוע. וואי. הופה, מי התקשר אליי? לא יודע, זה מספר לא ידוע. לא נורא, ארל, אז תפליץ אותו. מפליץ אותו. יואו, אני מפמפקת. אימתה. איזה פעם. דני אמר לו היי. לענות. יואו, איזה בום קיבלת? רגע, יש לי באג. מרל, גם לי היה באג. רוי, דני אמר לו להרוג. לא, כן. לא יודע. לא אמרתי. שמע, מנטוס, אתה צדיק פה בלוט. ארל, אתה תמות. מה זה היה? 250. היה לך את זה, איך קוראים לזה? אנטינגרייטל. טקטיקל? איך קוראים לזה? ראית את זה, רוי? כן, ראיתי. הייתי באוויר נונסטופ 250.
מי נכנס אלינו? וואו! וואו! מרל, מה אתה חושב שאני נו בסריח? כן. כן? כן. לא. תחשוב לעצמך ילד. גם אתם לא! חשבת קצת, R0 HP. R0 HP והוא בזון. ואני אולי אמלא? הם לא תציעים את זה לני. מי? מה? אבל זה לני, אתם לא תציעים. לא. אמרנו שאסור. יואו! מה זה היה? עדיין. רוצה. אתה מתחיל איתו רוצה. מה? ראיתם שהוא עבר את הקיר? כן, מה? באמת? כן, ראינו. איך? עם העיניים. מה זה איך? לא, באמת, מה זה איך? לא! עם העיניים. כן, מנטוס. לא! די, קפלן, די, ירססן. רגע, תעקוב אחריי. אבל לא מתתי. למה הראל? כי אתה כבר עוקב אחריי. אבל אני לא. קפלן פגוע 12? אתה כן עוקב אחריי, רוי. אני לא, זה הראל. היי. שמע, הראל היא המטוגן. תודה. הראל, אתה לוקח לי את הספאז, אני אומר לך. מה זה סתם? אין פה כלום. אין פה יואו, מה לא רוצה את הספאז. אחי, איפשהו החבאתי את הספאז. טוב. הראל, אולי למטה. מה הבעיה? נו! תודה. יואו! I wonder. גם תמיד יצא לי להיות גרוע. וואי, איזה פורטל. מנטוס, יאללה, אני סומך עליך. אני יודע מה אתה רוצה לעשות. לא, מנטוס, חשבתי שאתה עושה לו פיקקס. לא ידעתי כמה HP. הוא היה 16 HP. לא, איזה חרלות. יש! אריק, יש לי את הפעם של צ'פטר אחד כחול. יפה. אני לא מחליף אותו בצ'ארטומית. שמה זה, למנטוס יש את השוטגן מצ'פטר 6. לא, יש לו נבוט. מה? מה? חשבתי שאתה פותח את הלמה, יא גרגמל. איך גרגמל? מה עכשיו גרגמל? אתה נזכר להגיד...
עכשיו אתה נזכר להגיד קפלן? לגיטימי, גרגמל, כאילו גרגמלי. הוא פשוט גרגמל, אין מה להגיד. והוא פשוט עכשיו הורג אותך. אסור לקחת סתם, אתה לא לוקח. מה זה לא לוקח את הצ'ארג'? בוא'נה איזה... לא! הבן אדם לקח את הצ'ארג'. הבן אדם לקח את הצ'ארג'. טוב! הוא היה עסוק בלקחת את הצ'ארג' הפלצונצינג כזה. הייתי חייב את הצ'ארג' הזה. אנחנו נבן את הסרטון? כן. הוא יצא יותר מדי ארוך. תודה גם אתה. מה הרעיון? מה? אני כבר פליצי בצד. מה הייתה הקטן אותי שלך בכלל? שמע, שניהם יורדים לצ'ארג'. הרי אם הוא לא ירסס אותך, אז למה שאני לא ירסס אותך? די, למה אתם רססים? שנים מטומטמים. עמית, אתה גרוע. בבקשה. בטח אני לא דביל. נכון, קטוס. מה? איפה תעקוב אחריי, מה? תעקוב אחריי. למה? ככה. ככה זה. לא תשובה. רואי, יש לי ולך אותו עוקבים. למה? איך? לי יש 16 וגם לך. יש לי 17. הרי להצטרף עכשיו. אז הרי נראה לי גם מצטרפת לי. לא, מנטוס 131. טוב, אני צריך ללכת. אומייגאד, איזה שיטון! הולי שיט! אומייגודנס, לשפשף את הגבות זה נותן מזל. לשפשף את הגבות זה נותן מזל. טוב, אני הולך, אני אולי אחרי זה אחזור. טוב. ביי. לא! אבל למה לרסס? למה? מה אתה מרסס? מה אתה מרסס? מה אתה רוצה? מה אתה רוצה? מה אתה רוצה להיות בכיין? מה אתה רוצה, יא בכיין? אני, אתה. אתה! אתה בכיין על רססני. אתה בכיין. מה זה? זה התחת שלי. ביי חברים. למה?